שלום לכולם, אנחנו עם תרגיל בחזקות, אבל שמעורב בו צמצום. אז שוב, אני רוצה להזכיר לכם שאתם יכולים בכל שלב לעצור את ההקלטה ולנסות לפתור את התרגיל בעצמכם. אז הנה התרגיל על המסך, ופה יש לכם את כללי החזקות, כאן. אז צמצמו את השבר. יש לנו y מינוס 5 ברביעית, בסוגריים b מינוס 2 כפול x בשמינית כפול c בריבוע כפול a מינוס 8 בחזקת 6, ובמכנה יש לנו a מינוס 8 בחזקת 5, c כפול x בשלישית, y מינוס 5 כפול b. אז קודם כל אני רוצה לכתוב את כל מה שיש לי במכנה, אני רוצה להעלות אותו למונה, ואיך אני עושה את זה? בואו נראה. y מינוס 5 ברביעית כפול b מינוס 2 כפול x בשמינית כפול c בריבוע כפול a מינוס 8 בשישית. ומה כתוב לי למטה? במכנה. זה המכנה שלי. אני, בשביל להעלות אותו למונה, מונה, אני את כל המעריכים, אני הופכת להם את הסימן. אז יהיה ככה, a מינוס 8 בחזקת מינוס 5, c בחזקת מינוס 1, x בחזקת מינוס 3, y, זה לא יספיק לי, אז אני אכתוב את זה פה, y מינוס 5 בחזקת מינוס 1, ו-b בחזקת מינוס 1. כל זה שווה. אז עכשיו, מה שיש לי פה זה לבחור את כל הבסיסים הזהים. זאת אומרת, זה כינוס איברים דומים. כן? כמו שלמדנו קודם, יש לי פה x, וגם פה יש לי x. בצבעים שונים, גם אתם בבית, a מינוס 8 ו-a מינוס 8, אני מסמנת את הבסיסים השווים, שזה בעצם איברים דומים. ויש לי פה c ו-c, נכון? כל השאר הם לא אותם בסיסים. אז בואו נמשיך. באיזה צבע היינו? התכלת. אז יש לי ככה, קודם כל אני מתחילה עם הראשון, זה שמסומן בצבע הסגול, y מינוס 5 בחזקת 4, וכאן יש לי y מינוס 5 בחזקת מינוס 1. בואו נכתוב את אותם בצורה מסודרת, y מינוס 5 בחזקת 4 כפול y מינוס 5 בחזקת מינוס 1, כן, אז את זה ואת זה כבר כתבתי, כפול, עכשיו אני כאן, בירוק, x בחזקת 8 כפול x בחזקת מינוס 3. אז גם את שני אלה כתבתי כפול. אני הולכת ל-c בריבוע כי סימנתי אותו. c בריבוע כפול c בחזקת מינוס 1. גם את אלה כבר סימנתי כפול a מינוס 8 בשישית כפול a מינוס 8 בחזקת מינוס 5. כפול. אז גם את אלה סימנתי, מה נשאר לי? b מינוס 2 כפול b בחזקת מינוס 1. כל זה שווה. אז y, כאן יש לי, מה עשיתי? כינוס איברים דומים, אז יש לי פה אותם בסיסים, y מינוס 5 בחזקת 4, y מינוס 5 בחזקת 4 מינוס 1. אמרנו שיש בסיסים שווים, אנחנו מחברים את המעריכים, כפול, אני ב-x, x 8 מינוס 3. עברתי ל-c, c בחזקת 2 מינוס 1. שימו לב, אני, מה שאני עושה, אני פשוט מחברת את המעריכים. a מינוס 8 בחזקת 6 מינוס 5, כפול b מינוס 2 בחזקת 1, כפול b מינוס 1, בחזקת מינוס 1, וזה שווה. אז בואו נפתור עכשיו כל המעריכים. שווה y מינוס 5 בחזקת מה? מה יש לי פה?
בחזקת 3. 4 פחות 1 זה 3, כפול x בחזקת 8 מינוס 3 זה 5, כפול c בחזקת 2 מינוס 1 זה 1, כפול a מינוס 8 בחזקת 6 מינוס 5 זה 1, כפול b מינוס 2, כפול b בחזקת מינוס 1, וזה שווה. אני לא סיימתי, כי פה, מה שאני רואה, אני אסמן לכם את זה, פה אני יכולה, יש לי b וb בחזקת מינוס 1. אז אם אני אשתמש בחוק הפילוג, ואני אכפיל את b בחזקת מינוס 1 בכל אחד מהאיברים שבתוך הסוגריים, יכול להיות שאני אוכל לצמצם משהו. אני מנסה בכל אופן. אז יש לי y מינוס 5 בשלישית, כפול x בחמישית, כפול c, כפול a מינוס 8. עכשיו, אני פותחת את זה. b בחזקת מינוס 1, כפול b, מינוס 2b בחזקת מינוס 1, וזה שווה. למה זה שווה? לפחות כאן, אני אסמן לכם, קיבלתי אותו בסיס. כן, אותו בסיס, פה, קיבלתי. אז בואו נראה מה זה. ופה אני צריכה להכפיל את זה. לא, זה בסדר מה שהיה. מינוס, בסדר. אז בואו נמשיך. אני חוזרת לצבע שלי, y מינוס 5 בשלישית, x בחמישית, כפול c, כפול a מינוס 8, כפול, עכשיו פה, b בחזקת מינוס 1, כפול b בחזקת 1, זה b בחזקת מינוס 1 ועוד 1. זוכרים? מינוס, פה יש לי את הסוגריים, מינוס 2 כפול b בחזקת מינוס 1. אז b בחזקת מינוס 1, ועוד 1 זה 0, b בחזקת 0. מה זה b בחזקת 0? b בחזקת 0 שווה ל-1. אז מה שיהיה לי פה, יהיה כתוב ככה, y מינוס 5 בשלישית, כפול x בחמישית, כפול c, כפול a מינוס 8, כפול 1 מינוס 2b בחזקת מינוס 1. זהו, זאת התשובה. וזה גם סוף השיעור.